Yeshiva World. זה תפקיד, זה תפקיד חשוב כזה. Now you can speak it. Yes, it is, and אני, you know, זה מאוד רציני, ומה שאתה יודע להגיד לי איך שיהיה לי את המוח לעשות את התפקיד הזה. לשמיים, אדם שעושה מעשים טובים, עושה לעשות. לשמיים עוזרים לו. כאילו סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא. כן, סייעתא דשמיא. עזרה מהשמיים. When someone means, I'll translate it to English to be that, when someone means to do good things,